אני רוצה לדבר בעזרת השם על הנושא של עשה לך רב והסתלק מהספק. חזל פרקי אבות, עשה לך רב, הסתלק מהספק, וקנה לך חבר. חזל נותנים לנו עצות. אתה רוצה להצליח בעבודת השם? אתה צריך לעשות לך רב, לקנות לך חבר. מרן הרב עובדיה אומר, וקנה לך חבר. חבר שלי זה העט, שאני כותב איתו את החידושי תורה ואת הספרים. כן? קנה לך חבר, חבר אמיתי, שיעזור לך להתעלות בעבודת השם. מסכת אבות דרבי נתן זה מסכת שהיא מעריכה ומרחיבה קצת יותר את העירייה בפרקי אבות. בתוספות, קצת הרבה יותר. עשה לך רב, הבא אבות דרבי נתן, ככה קראו לו, והוא מפתח את זה יותר. הוא אומר, מה זה עשה לך רב? מלמד שיעשה לו את רבו קבע, וילמד ממנו מקרא ומשנה, מדרש, הלכות והאגדות. עכשיו אני עוצר פה. תגידו לי, מרב ביוטיוב אפשר ללמוד מקרא, משנה, הלכות והאגדות? אתה יכול לעשות אותו רב קבוע שלך? טעם שהניח לו במקרא, סוף שאמרו לו במשנה. טעם שהניח לו במשנה, סוף שאמרו לו במדרש. טעם שהניח לו במדרש, סוף שאמרו לו בהלכות. טעם שהניח לו בהלכות, סוף שאמרו לו באגדות. נמצא האדם, הוא יושב במקומו, הוא מלא טוב וברכה. היה רבי מאיר אומר, הלומד תורה מרב אחד, למה הוא דומה? אומר, יש אדם אחד, היה לו שדה אחת, זרה מקצתה חיטים, מקצתה שעורים, ונוטע מקצתה זיתים, מקצתה אילנות. נמצא האדם הזה, כל השדה שלו מלאה בדברים טובים, נכון? זיתים, אילנות, תאנים, נכון? אומר, אבל אם הוא לומד מכמה, מכמה רבנים, הכוונה שכל רבים מזה, אז הוא אומר, דומה לי שיש לו שדה הרבה. אחד זרה חיטים, אחד זרה שעורים, נטע אחד זיתים, אחד אילנות. נמצא האדם הזה מפוזר בין הארצות ולא טוב וברכה. למה הוא אומר את זה? הוא מתכוון לרב הזה כל רב הוא שואל שאלה אחרת. את הרב הזה הוא שואל הלכות. את הרב הזה הוא שואל השקפות. את הרב הזה הוא שואל בעניינים כאלה. את הרב הזה ככה. יש מצבים שלפעמים הרב אומר, שמע, השאלה שלך בתחום הזה והזה היא שאלה למוץ בענייני טהרה למשל. אתה מפנה אותו. אבל הרב יפנה אותו. נתן לו. יש שאלה השקפתית שאם הרב מרגיש, אני לא יכול זה, אז אני אפנה אותך לגדולים. אבל הרב יפנה אותו. אבל לא פעם פה, פעם פה, פעם פה. זה גורם לפיזור הדעת שיש יותר מדי דברים כאלה. יש ספר הנותן עם רשפר. אומר, על מה אמר לך עשה לך רב? אומר, עשה לך רב וקנה לך חבר. אומר, כי עשיית הרב תלויה ביד האדם. מה זה עשה לך? אתה עושה את הרב. אתה עושה את הרב. אומר, למה? איך אמרו חז"ל? מה אמר רבי יוחנן זכאי? הוא מתלמידה יותר מכולם. אז זאת אומרת, ממה הוא נבנה? מהתלמידים שלו. על כן אמר, עשה לך רב. תראו לכם שבזוגיות, על אחת כמה וכמה שזה חשוב, עשה לך רב. למה? אחד הדברים שאני אומר לחתנים, ואני אומר להם, עשה לך רב. למה אתה חייב שיהיה לך רב? כי דיברנו על עניין של נגיעות. יש לבעל והאישה ויכוח איפה לשים את הילד לחנך אותו. עכשיו יש לנו גם כללים ברורים. אשתך גוצה, גחים לחיש לה. מה הכוונה? אשתך נמוכה, לא דווקא הכוונה נמוכה, כן? אבל הכוונה זה, גחים ולחיש לה, תתייעץ איתה. הגמרא שואלת שאלה, אומרת, מתי להתייעץ עם האישה? הגמרא מסיקה במילה דשמיא, במילה דעלמא. מה הגמרא אומרת? במילה דעלמא, איזה צבע יהיה המקרר, ואיזה צבע יהיה הווילון בסלון, ואיזה צבע זה, יעץ עם אשתך, מה אכפת לך? מה תגיד, מקרר ורוד? שיהיה מקרר ורוד, מה אכפת לי? אוהבת ורוד? שיהיה ורוד. אמר, בגלל מפחד שזה, זה, אשתי רוצה את המקרר, שיהיה צבע כזה. כן, יפה. עכשיו, במילה דעלמא, אבל במילה דשמיא, בעניינים רוחניים, אתה לא חייב להקשיב לה. איפה לשים את הילד? באיזה מקום לחנך? באיזה מקום לשים? כמה פעמים אני שומע מאנשים שאומרים, מה אני אעשה, אשתי רצתה שהילד יהיה בבית ספר הזה? לא, אבל אתה הולך לשיעור תורה, אשתך לא הולכת לשיעור תורה. אתה הולך לשיעור תורה, אשתך לא הולכת לשיעור תורה. מה אני אעשה, הרב אשתי? אתה יודע מה אני אומר לאחד כזה? אין בעיה, אשתך? עשה לך רב, תסתלק מהספק. לך לרב, דבר איתו, תייעץ איתו לגבי החינוך של הילד. עכשיו, מה יקרה? בואו ניקח סיטואציה. הבעל אומר לאישה, תקשיב, אני רוצה להתייעץ עם הרב. למה? כי הוא מרגיש, הוא אומר, היא לא מקבלת, היא אומרת, הוא לא מקבל, נהיה סלט, בלגן. למי נקשיב? כל זוג צריך מראש לעשות להם, עשה לך רב, להסתלק מהספק. יש לנו רב בבית. את הרב אנחנו הולכים ושואלים, מה עושים? טוב, מגיעים לרב. אומר הרב, שומע את הדברים,
אומר, תשמע, החינוך של הילדים שלך בראש ובראשונה והכל. אומר, אבל מה אני אעשה? אשתי לא מוכנה. תגיד, אשתך מוכנה לשמוע, לדבר עם הרב? בדרך כלל, אם זה לא אישה שעיינתית יותר מדי, ובסדר, אני אשמע את הרב. היא יכולה לשמוע את הרב, והיא תגיד לבעלה אחרי זה, בעלי היקר, אנחנו נעשה מה שהרב אמר. למה? ואז הוא יגיד לה, רגע, מהרב את מקבלת וממני את לא מקבלת? אני אומר לבעלים, אל תגיד לה את זה, עזור אותך. בעצם זה שאמרה, בואי נקשיב מה שהרב אמר, קדוש, קדוש, קדוש. למה? הרב יכול להיות שהסביר לה את זה, בפוטרות, את ההשלכות שיש, איזה הוא חכם הרואה את הנולד. הוא ניטרלי, אין לו נגיעות בדבר, אין לו נגיעות בדבר. קבל לה. הרב בא, אומר לה, מסביר לה את הדברים, היא שומעת דברי טוב טעם וטעם ודעת. דברים סבירים, דברים נחמדים, אבל היא אמרה, אחרי זה היא תגיד לה איזה, כן, בעלי לא הסביר לי כל כך למה. לא הבנתי אותו כל כך. וגם הבעל לא צריך להיפגע. כי זה שהיא עכשיו קיבלה, כי הרב באמת, כמו שאתה אומר, ניטרלי. הרב מעביר את הדברים, והרב רואה קדימה, אומר לה, בסופו של דבר גם הרב מעביר לה איזה בצורה כזאת שהיא תדע, זה האינטרס שלך. אל תרוויחי מזה, את רוצה שהילדה תבוא ותגיד פסוקים של תורה בבית, או שאת רוצה שתשאיר לך שירים של, לא יודע איזה מי, איזה שירים. אה, לא, מי עונה, וכל השאלות האלה, איזה שירים כאלה, איזה מוזרים כאלה. אה? כשר, אני לא עונה, לא עונה, זה כל מיני דברים כאלה. כן? אז מה? מה את רוצה שיהיה לך בבית? שיהיה לך בן שיבוא ויכבד אותך? שיבוא ויכבד אותך שאת נכנסת לבית, יקום? אבא, יקום, מה? לבית הוא כיבוד הורים? כיבוד הורים, דרך ארץ. מה את רוצה שהילדה שלך תגיד לך, תסתמי את הפה? את רוצה שהילדה שלך תגיד לך את זה? אם היא תהיה בית ספר רגיל והכל וזה, תצמח ככה. בלי גבולות, בלי זה. תשמח ככה, אם היא תהיה במצפת תורני, עם ערכים, עם דברים, למדו את הנימוסים, למדו את הדרך ארץ, למדו את כל הדברים האלה. אל תרוויחי מזה. שומעת האישה, אמרת לבעלה, אתה יודע מה? בסדר. ותדע לך שאם אשתך באותה שעה הקשיבה לרב, הרווחת את החיים שלך. כי באותה שעה מה עשית? עשה לך רב. בתוך הפירמידה למעלה, עשית את הרב למעלה. זהו. עכשיו כל פעם שיהיה משהו, ואתם תתווכחו על דברים, לא על שטויות, כן? לא עכשיו. לא עכשיו, עכשיו הוא יבוא מהזה. יגיד הרב, אני לא יודע, אשתי רוצה שהמכונית, היא רוצה לנסוע על מכונית אדומה, מה אתה אומר כבוד הרב? מה עזוב אותי, תן לה, היא רוצה מכונית אדומה, תן לה, מה? מה זה, כן, בעלמה. אבל שאלות גורליות, שאלות שבאמת חשובות. חסידים גם את זה שואלים. כן. שאלות שבאמת יש להן משמעות. בוא נשאל את הרב, אם אנחנו מרגישים שאנחנו לא מצליחים להבין אחד את השני, אחד את השנייה, בוא נשאל את הרב. וזה לא בושה לשאול רב. זה עד רבה, אדם צריך להתגאות בזה שיש לו רב, שהוא שואל את הרב. וכל רב יש לו רב. אני, יש לי רב שאני מתייעץ איתו בדעת תורה, שאני צריך דעת תורה. ברב שלי יש לו את הרב שלו, שיש לו עניינים של דעת תורה. כמה הדברים האלה חשובים. לקבל אותה בחינוך ילדים, להראות לילדים שיש רב לבית. לקשר את הילד לרב. מהחינוך זה. חלק גם, הנה, דיברנו על העניין של חינוך. לקשר את הילד לרב. לרב, למה? פתאום הרב מסתכל על זה. הילד, מה? יש לו גם, יש לו פרשת דרכים, לא תמיד הוא יבוא לאבא. להתייעץ. אבל הוא יבוא לרב. הוא ירגיש יותר פתוח, יותר זה. אני אומר לילדים, דברו עם הרב. הנה, יש לכם את הרב. לכו, הרב נחמד, לא יבלע אותך, לא יאכל אותך. זה הרב רובן, שמשמרו וחייו. איך מכיר את כל הילדים, איך כל הילדים ככה, רואים אותו. מה, גם ילד מתבייש אחרי זה לעשות משהו. הרב רובן נמצא פה, כאילו, מה, איך אני ככה זה. תן להם גם יראת כבוד. שאתה הכנסת את הרב לתוך המשפחה, לילדים, למשפחה, להבין שיש לנו רב, יש לנו סמכות תורנית, הרווחת את החיים שלך. אחת כמה וכמה שאתה שם תמונות של רבנים בבית, ואתה אומר, מרן הרב עובדיה, זה הסמכות שיש לנו בבית, והכל זה על פי הפסקים שלו, והכל על פי ההלכות, כל אחד עשה לך רב. את הרב גם מורה דרך, הבית הזה מושתת על פי הפסקים של הרב הזה והזה. הבית הזה מושתת ככה וככה, וכו' וכו' וכו'. איזה דבר גדול זה. אדם קונה את עולמו, שהוא מכניס רב לתוך הבית, הכוונה ברעיון של ההתייעצות, עשה לך רב והסתלק מהספק. כל פעם שיש ספקות, יש לרב, פשוט לך. את כל העניינים האלה. יהי רצון שנזכה לדבוק במידת האמת, נתרחק מהנגיעות, נזכה לכל הישועות,
נעשה לנו רב, נסתדק מהספק, ונזכה לעבודת השם, אמן כן יהי רצון.